איכה פרק ג' פסוק מ'. כאן אנחנו בזה המשך של למתת. מה יתונן אדם חי? קבל חטב. כשאדם יתונן שלא טוב לו, צריך לזכור מה הוא עשה. את מה שהוא עשה הוא שכח. הוא יודע רק מה שמקבל את העונש. בדרך כלל העונש, אם אדם היה מתבונן, היה רואה שאת העונש עושה לעצמו, כמו שכתוב למעלה, למעלה למדנו את הנושא הזה ככה. כפי עליון לא יצא הרעות לטוב, אלא למעשה כל אחד ואחד עושה לעצמו את הרע. אנחנו רואים, מעניין מאוד שכשהתגלה החטא, העונש של החטא, את התועבות, העץ, הניוזוויק החליט שזה הכתיר את הכותרת שלו, זעם האלוקים. אבל אפשר לומר שזה לא זעם האלוקים, אלא זעם הבריאה, ככה קודם לך ברא את הבריאה, שהבריאה עצמה מנישה את האדם. תסתכל בהורא את הברא עלמה. אנחנו רואים שכל מי שולר בדרך כלל המצוות, חיים שלו יותר מוכשרים וגם יותר בריאים. הסטטיסטיקה מראה שבשכונות החרדים אורח חיים הרבה יותר ארוך. אתה יודע שבשכונות החרדים יותר ארוך אורח החיים. סטטיסטיקה מראה ברור. למה? כי שאתה יכול לבקר. גם אדם מאמין באלוקים, הוא פחות טוב, הוא כועס. היה לי באמת סיפור, אחד התלמידים בישיבה, אמר, היה צריך לעמוד במבחן קשה. הבת שלו לא שמע בקולו בקשר לשידור. הוא הרגיש כאן שמרומה. ולכן, הוא היה מאוד כעוס, אבל אמרתי לו, תסתכל, הכל זה ביד אלוקים. ברגע שאדם יודע שהכל ביד אלוקים, אז הוא כבר היה חצי רגוע. מצאו דבר מעניין בשיבא, עשו פעם מחקר במחלות לב, במחלקת מחלות לב. מי שמתפלל כל יום, הסיכוי שלו לבריאות הוא פי ארבע מאחד שהוא לא מתפלל בכלל, ופי שתיים אחד שמתפלל לפעמים. גם ראיתי משהו דווקא שבוע, גם כשמתפללים עליו. המתפלל זה גם עוזר, זה נכון. זה גם כן, זה מעניין מאוד גם כן, אבל זה כבר עניין סגולי יותר, אני מדבר על עניין הטבע. כשאדם מתפלל ללקים, פירוש הדבר הוא יודע שזה לא תלוי בו. בדרך כלל אדם אוכל את עצמו, עשיתי שטות, למה לא עשיתי ככה, או למה הייתי צריך לעשות אחרת. כשאדם יודע שהכל זה מהקדוש ברוך הוא, כמו שאמרתי לו ככה, הוא ידע את זה, את התרגום. כי השם אלוקים נותן לך לעשות כוח, לעשות חי, לומר התרגום, הוא נותן לך את העצה איך לעשות ביזנס טוב. אם עשית ביזנס טוב, לא אתה עשית ביזנס טוב. אמרתי לו, אבל הקדוש ברוך הוא נותן לך את העצה הרעה גם כן. כתוב, ישיב חכמים אחור ודעתם מסכן. גם זה הקדוש ברוך הוא עושה. כשאדם טועה ונענש, זה גם כן מיד השם. אז מילא אדם צריך להסתכל על הכל בצורה אחרת לגמרי. זה מה שאומר. נחפשה דרכינו ונחקורה, אז מנשוב עד השם, כשאנחנו בוחנים כבר נבחון את הדרכים שלנו ונחזור על הרגעים, אם אני הולכים בדרך טוב או לא. אז נשוב אל השם. כי התשובה היא, למעשה כל חטא מרחיק אותנו מאלוקים, אנחנו צריכים לחזור אל התשובה, זה שתי דברים אנחנו, לאן חוזרים? תשובה, שווים. שווים אל הקדוש ברוך הוא שנרחק ממנו, אבל גם שווים לעצמיותינו. כשאדם חוטא, הוא למעשה מתרחק מעצמו. עובדה היא מעניינת מאוד, תשימו לב לדבר מאוד מעניין. כשאדם נכשל, על מי הוא צועק? למה עשית? לא אומר למה עשיתי, למה עשית? כשהוא אומר שאני צריך לעשות משהו טוב, אני מחר אעשה את זה, אז מחר אני אעשה. כשהוא רוצה לעשות דבר טוב, אני מוכרח לעשות משהו טוב. אבל אם הוא נכשל, אז הוא צועק, למי הוא צועק? למה אתה? כאילו זה שני בני אדם. אדם לא רוצה להזדהות עם הרע. כתוב שם, לקחתי את זה בגמרא בנדרים, כתוב שם בגמרא בנדרים שהיה שם הנזיר. לפי עיניים, היה, הרגיש פתאום גאווה, אז הוא צעק, על מאיך הוא צעק, למה אתה מתגאה בעולם של נשרו? לא אמר למה אני מתגאה בעולם, למה אתה? כאילו הרע זה לא הוא. זה מעניין מאוד, השפה הפנימית של בן אדם. כשהוא נכשל, הוא צועק עליו אתה. כשהוא רוצה להיות טוב, אז הוא צועק אני. לכן אני אומר, התשובה היא תשובה אל עצמנו גם כן. אנחנו שומעים על עצמנו, לא רק שומעים לקדוש ברוך הוא, אלא גם שומעים על עצמנו. פה כתוב, ונשוב עד השם, כן.
ניסה לבבינו אל כפיים, אל כן בשמיים, מה זה כפיים? אפשר לפרש שפשטו, כפיים זה אלא לשמיים אור. ביום כתוב, על כפיים נישא אור הכוונה לשמיים, ענני. אור הכוונה שאני שם לב לכפיים שיהיו נקיות, כמו שכתוב, שכל מי שאומר וידוי בלי לחזור בתשובה, זה כמו שטובה בשרץ בידו, אז כאילו נקה את הידיים, זה צריך להיות עם כפיים נקיות לבוא אל הקדוש ברוך הוא. נישא לבבינו אל הכפיים שלנו, ואז נבוא אל דרכנו בשמיים. עכשיו הוא אומר ככה, אנחנו פשענו מרינו, באמת ככה זה קורה, אם אנחנו סבלנו את החורבן, למה פשענו ומרינו, עשינו פשט ומרינו. אתה לא סלחת. אתה שמנהגך לסלוח, לא סלחת פה, למה? אין הקדוש ברוך הוא מוותר, צריך אפילו אם הקדוש ברוך הוא מריחה פה, אבל בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא סקוטה באף, סגרת בכעס, כאילו, בינינו לבינך, ורדפת אותנו, הרקת, לא חמלת, בסוף שלת מידת הדין. סקוטה בענן לך, אמרתי לה, שמת גם כן ענן. כאילו, בינינו, כמו שחזרנו אומרים, שמים שחרב בית המקדש, אין השמיים בטהרתו, כאילו הכוונה שהתפילות לא כמו מתקבות ממה שהיה, כי אנחנו רואים שבית המקדש, שלמה המלך, כשהוא עשה את חנוכת הבית, הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שהתפילות תישמענה, פחות במיוחד בית המקדש. אבל בית המקדש נחרב, אז כעת כבר הרבה פחות, יש לנו זכויות לבקש מהקדוש ברוך הוא. שחי ומאוס תשימנו בקרב העמים. שחי ומאוס. שמת אותנו מבוזים, כאילו היינו אנחנו, הביטוי יהודי מלוכלך, כוונותינו נפוץ מאוד אצל הגויים. פצוע לפיהם כל לבינו, הגויים מדברים עלינו תמיד כל מיני השמצות שלא היו ולא נבררו. פחד ופחד היה לנו, השט והשבר. גם כן, מה שהביא אותנו, החרדות, הפחדים, עשינו כל מיני שגיאות. אני נזכר כאן בנושא אחד שלא פשוט, נושא הפחד. חובת אבות אומר, מן הזהירות שאל תרבה להיזהר. אז אלו אומרים שהחורבן היה בגלל זהירות יתר. יש סיפור. ישראל בן אפקילוס אמר, אי אפשר להקריב את הקורבן הזה בגלל שהביא אותו אדם, בלמו, שלא יתרו ויגידו שאפשר להקריב. רצו להרוג אותו בגלל רודף. לא ירשה להרוג אותו גם אותו רודף. אבל כשההלכה היא שמי שמסכן את הציבור חייב להרוג אותו. אינני יודע איך אותה בהלכה, זאת פותה לא יודע שזה לא בטוח שהוא רוצה, אינני יודע איך אותה בהלכה. ההלכה היא שאם אדם מוסר לגויים, היו הורגים אותו. יש סיפור מפחיד. הרים ניגש הרג יהודי לפני נעילה של יום כיפור. הרים ניגש ציווה לסקול יהודי בשבת יום כיפור לפני נעילה. היה מוסר אנשים לשלטונות הגויים. מי זה? הרי מיגש, הרב של האבא של הרמב״ם. הרב מפורסם, היה מגדולי עולם. הרמב״ם כותב עליו שהוא מבעית בגדותו. ביטוי של הרמב״ם עליו, שהיה מבעית בגדותו, פשוט כל כך גדול, היה אדם גדול. והוא ציווה לסקול יהודי לפני נעילה ביום כיפור, בשבת. כנראה הוא בא אז להתפלל לבית הכנסת, אז תפסו אותו. אבל השולחן עמוס, הספר הכי חשוב זה הספר החמישי, למעשה שבן אדם יש לו common sense. בסדר, אבל לא יודע, אני לא מבין מה יש שם סרבן אפקילוס. אז אנחנו אומרים לנו שתדע לך שהחורבן יכול לבוא מזהירות יתר. זה מה שחובת אבות אמר, מן הזהירות שאל תרבה להיזהר. וזה קרה לנו, אני מרגיש את זה מאוד לציבור התורני, אנחנו פחדנו מכל מיני דברים, פחדנו לקחת מדינה, פחדנו הרבה דברים. הפסדנו הרבה דברים, אומנם נזהרנו מאוד, אבל הרבה דברים הפסדנו. אם היו באים קודם, יותר יהודים שומרי תורה ומצוות לארץ,
ולא לפחד מהציונות החילונית כאן, והיינו בונים את ארץ ישראל, אז השלטון היה שלנו. אף אחד מאיתנו לא רוצה את השלטון, את החיות של מדינה על הראש. אבל גם אף אחד לא רוצה, לא אף אחד, אבל... נאמר, היום, אם כל הדתיים היו ביחד, הם היו המפלגה השולטת, אבל כן. יש כל מיני תירוצים שלא לעשות את זה. לא רק שתירוצים, הם לא רוצים לקבל אחריות מספיקה. בדיוק, לא רוצים לקבל אחריות, רוצים איזו דרכית של בריאות או של משהו לא אחראי, נאמר, כלפי הכלל. ובינתיים זה הציבור החילוני ששולט. לא, זה מה שכתוב פה, פחד ופחד. פחד ופחד זה היה השט והשבר. חרדה מביאה להיכשל. אדם שבורח מסכנה יכול ליפול לתוך בור. מחמת מכשול, מחמת השעט, שממה והשבר הוא בא. עכשיו, פלגי מים תראה לעני השבר בתמי, הרבה בכי יש. עיני נגרע ולא תדמה מעינך עובד. מרוב שהצרות לא פסקו, גם העיניים שלי כל הזמן לא פסקות מלבכות. עד ישקיף ויראה השם משמיים. עיני עוללה לנפשי מקום נותירי. אז אומר ירמיהו, הוא אומר, אני הייתי כהן. והפסוק הזה השתמש גם במשיר וגמליאל. אומר, כשסיפר על העין ביתה שנפלה, ומה היה שם, איזו משפחה גדולה, עניפה, וכמה לומדי תורה היה שם, וכמה כאלה שכינו אותם בשביל להיות לומדי חוכמה יוונית לדעת את השלטון. אבל כדאי לזכור, היה שם 500 עסקו בתורה ו500 עסקו בחוכמה יוונית כדי לדעת איך לשלטון. הם הסכימו לקחת שלטון בידיים, עד כדי כך שגם היו צריכים עוד חוכמה יוונית בשביל לדעת איך לשלטון. שלטון. רחוק מאוד מאיתנו. תודה. אנחנו לא עושים את זה, אנחנו... בצדק, ככה אנחנו שומעים על עצמנו. אבל בתוך שאנחנו שומעים על עצמנו, אנחנו מפקירים את הכלל. וזה קשה, זה ללכת כאן בין הטיפות זה קשה מאוד. כי אלה שלקחו יותר מדי החוצה, הם איבדו את הנוער שלהם. אתה רואה את זה איך שזה קורה במחנה הפתוח. רבי נחמן, כעולם פלוקה, מי שעשה מאוד, בעיקר הוא לפחד הכלל. כן, השאלה, יש הצעה מאוד אפשר גם לפעול ממנו, זה הבעיה. זה נכון שזה עשה מאוד. העיקר לא לפחד הכלל, אני לא מבין מה שהוא אומר, כיוון שכתוב אשר אדם מפחד תמיד. לא, לא לפער הכלל, ליפול ימין ושמאל, אבל להמשיך. כן, אבל יש גם שלפים. זה לא פשוט. לא פשוט. צוד סדוני כציפור, יבי חינם. רק פה אותי כאילו שרוצים אחרי ציפור, כחינם. ממש רפו אחריי כמו אחרי ציפורים. שמתו בבור חיי הבדואים ושמו אותי בבור וגם על כל העבד. צפו מים על ראשי, אמרתי לגזרתי, כשהם הכניסו אותי בבור, המים כבר עלו לי על הראש, וחשבתי שכבר זה הסוף שלי. קראתי שמך השם לבור תרתת, אז מה קורה? כשאנחנו נמצאים במצוקה הכי קשה קוראים לאלוקים. זה ידוע, כל אחד ואחד, הפיקורס הכי גדול. כשנמצא במצוקה, הוא חוזר לקדוש ברוך הוא. המולבה כותב שפעם אחת הייתה סירה במפרץ אילת שעלתה על מוקש והתפוצץ, כמעט תמות. אז כולם התפללו, גם החבר'ה שומר את זה, כולם. יותר מזה, הפסיכולוגים טוענים שהאדם נקרא חיה מתפללת. למה? כשנפלו פצצות במלחמה, על כל החיילים כולם מתפללים. אבל אין אפיקורסים במלחמה. כולם, הנשמה של האדם יודעת את האמת, אז כולם מתפללים. קראתי שמך השם, מקום מבור תחתיות. אתה, קולי שמעת, אל תלם וזכה לרבחתי, שמעתי. קרבת ביום מקרק ואמרת אל תיראי, אז באמת כשאני כבר קורא לקדוש ברוך הוא, בסופו של דבר,
הדבר קורה לנו, כמו שכתוב ירמיהו, אל תירא עבדי יעקב ואל תחת ישראל. ואז רפת השם רבי נפשי גלת חיי. אמנם זה בעיקר בעבר, הצלת אותי מפרעה מעמלק. לכן אני גם בטוח, גם עכשיו, רפת השם רבי נפשי גלת חיי, ראית השם עבדתי שאתה משפטי, לכן אני בטוח. גם עכשיו, ששופטים אותי שלא כהלכה, מתנהגים אותי כשלא מגיע לי. היית כל נקמתם, כל מחשבתם אצלי, מה שחושבים עליי. שמעת חרפתם אשר כל מחשבתם עליי. עד כדי כך שכל הזמן הגויים חושבים עלינו. אנחנו רואים כל הזמן מה מסלקים באיראן, אין להם דאגה אחרת, איראן. מה הם צועקים כל הזמן? כמה שהם צועקים? להשמיד את ישראל. עד היום, גם אחרי ההסכם. אמריקה מטורפת, הם צריכים גם להשמיד את אמריקה, והם יעשה את ההסכם. היא תקבל את שלה, אין לי ספק, גם אולי אפילו הטילים הראשונים של איראן יפלו על אמריקה. טילי האטום של איראן יגיעו גם לאמריקה. הם מפתחים את הטילים, אין להם הגבלה בזה. אין שום דבר. אבל הם עושים להראות שהם לא התקטלו לכל השאר העניינים, אז אני מאמין שהם ימשיכו את הפוליטיקה לזו החיזבאללה וכל החברה האלה, והם יגיעו בשקט כמה שנים, יקבלו... לא, שנים זה הרבה. זמן מה לקבל... כמו היטלר לא חיכה הרבה זמן, ברגע שהוא הצליח, כבש את פולניה מיד התחיל עם רוסיה. עשה חוזה עם רוסיה לעשר שנים, אחרי שגבר עם פולניה, הלך עם רוסיה. מה שהולך לו. לא, אבל יש לי אינטרס שהם יותר פססות, יותר טילים, וכשיתחילו לעשות עסקים מטעם, אחרי כמה שנים, כבר אפשר יקחו על פססה, לא פססה, ובינתיים הם מאבנים. ככה נראה לי. אלוקים נמצא פה, בלי אלוקים אז הייתי צריך, אני מבין אנשים שרוצים להתאבד. העולם היום משוגע לגמרי, אין לך מקום בטוח. אולי בפפואה, או אני יודע איפה, באים המלזים. עכשיו אני לא מבין את אף אחד. יש כל מיני אסונות שם. אולי במיקרונזיה. אולי שם יהיה, אבל אם יבואו הרבה אנשים בקונה זה, גם שם יהיה מסוכן. כל העולם מסוכן. אתה רואה שבכל מקום הורגים, כל מקום בעולם. כל יום אתה קורא בעיתון, עשרות הרוגים בכל מיני מקומות של טרור. כל העולם טרור והעולם המערבי עיוור. זה עונש. שפתי כמי והגנם עליי כל היום. שפתם וכמתם הביטה, אני מנגינתם. כל הזמן חושב רק עליי. שרים, שירים. תשיב להם גמול. תחזיר להם מה שהשם עושה זה. תיתן להם מגינת לב, תלתך לב. תן להם שבירת לב. תרדוף ואש ודן תרדוף והשם. זהו, חזרנו על הפרק גמל, עכשיו אנחנו קופצנו לחזרה לפרק ד'. כאן היה פרק שמדבר על יאשיהו שנהרג. איכה יואב זהב. איך הזהב? בדרך כלל הזהב זה לא כמו כסף. כסף נהיה שחור במשך הזמן. זהב שומר תמיד על זוהר שלו. אבל פה הזהב גם כן התקלקל. ישיהו היה נקרא זהב. כמו שחז"ל קוראים שהתלמיד חכם בעיני עם הארץ נקרא כזהב. הוא רואה אותו כזהב. רק אם הוא דיבר איתו אז הוא מתקרב אליו, אז הוא רואה אותו ככסף. זה מה שהוא אומר כאן. כאילו דברי חרד בסוף. זהב ישנה הכסף, ישונה הכתר הטוב, תשתפך נא בני קודש בראש כל חוצות, תשתפך נא
עמי קודש, זה היה על הדם של יאשיהו שנשפך נורא בחיצים רבים מאוד, ועד שכנראה עד שהוא זז או משהו, אז הדם נשפך לא במקום אחד. אז כל מקום במקום יומי היה אוסף את זה וקובר את זה. בני ציון העיקרים, המסולאים בפז, שהם נחשבים כמו זהב אחים של ברזה היה פז, זהב פז. אחד נחשבו לבני חרס מהסדר הזה, כלי חרס, לבני חרס זה נבט של יין, כלי של יין, שזה רגיל לשבר, במוקי יין, שכנראה היה פחות חשוב, היה נשברים מהר מאוד. יש סירים שכנראה עשו אותם יותר חזקים, כי הוא איתם בשלום, זה מזיק מעמד יותר. אבל בקבוק, שרק להחזיק יין, כשעשו אותו בחרס, היה קצת דק, כנראה חרס דק, דק והיה נשבר מהר. גם תנים חפשו שעד הניקו גורם, אהבת המילה זק העניין במדבר, ודיברנו של היעל. יש תמיד שתי נקבות, והאבא מערבב את את שני התרופים שלה, היא שני אמאות ביחד, כמה זה ליין יש שתי נגירות. הוא מרבב את הילדים, ולכן הם לא יודעים מי האמא שלהם. לכן הם מקיינים במדבר, ושם יש להם יותר את המיתוק הזה. האוכלים למעדנים, אלה שהיו רגילים לאכול אוכל טוב, משם וחוצות, הם מיד נפגעו. האומנים עלי תולם, שהיה רגיל ללכת תמיד, כמו שציצית קצת, כן, ציצית קצת שהיה הולך על שטיחים תמיד. חיפקו השפטות, בזמן החובן, כל העושר וכל הגדלות שלהם, הכל התבטל. חיפקו השפטות. השפטות זה הזבל, חיפשו אוכל בזבל, אפילו הם חיפשו אוכל בזבל. וגדל אבונה ובתנים וחתן סדום, רק עם הרגל ולחלו בידיים. מבחינה מסוימת, עונש של סדום הוא קל יותר מצד אחד. מצד שני, הזעזוע שזה גרם לעולם, זה היה חשוב יותר. כמו פומפיה גם כן, מה שאני עלה וכיסתה אותה. פומפיה היה גם כן ארץ של קלי דעת, עיר של קלי דעת. רק ליהנות, עליזי. גם בצרפתית יש את הביטוי, ימי פומפיה עליזים. אמרו כבר, על המקומות שרק לבלות ולא עושים חשבון, עוד מעט הם יכולים, אבל ימותו. כמו שדיברנו על האוניית טיטניק, ששם הקונצרט ניגן עד הרגע האחרון, שהמים פסחו אותה. וידע שהאונייה עלתה לקרח, נשברה, המשיכו לנגן. זקו נזירי המשלג, היו משלג, לבנים כמו שלג, צפו מחלב, אדמו עצם פנים, יש להם פנים ומחיים מהירודות, ספיר גרדותם כמו יעלום, והם היו יותר שחשך ושחור טרם. היו שחורים יותר מהפחם, אבל נקרו בחוצות, אי אפשר היה להכיר אותם. אני יודע שבשואה אחים בקושי הכירו אחד את השני. בשואה, במחנות ההשמדה, מי שלא פגש אותו כל הזמן, היה לו קשה להכיר אחד את השני. הם מסתכלים, אתה זה? פשוט לא, מרוב רעבון, איבדו את ה... אי אפשר היה להכיר אותם. צפה דורמון צבם מבשקץ, כי האור, השומן, כשאדם לא אוכל, אז הגוף מחסל את הרזרות, את השומנים, אז האדם נראה... טובים היו חללי חרב וחללי רעב, שנזור מנוכרים וכבז עליהם, אכלו כל מיני עשבים, וזה הוסיף ללפח את הבטן, עד כדי כך שהיו כאלה שהתפוצץ להם בבטן, זה חידוש קצת, שהיו גם כאלה, לפי רש"י, שאכלו עשבים, הגזים, תמיד אלה שלא אוכלים, המוזדמנים, הבטן שלהם בחורה. אבל אומר רש"י שאם אכלו עשבים לא טובים, זה עוד יותר ניפח, עד כדי כך שזה גם להתפוצץ הבטן. אני לא יודע איך זה קורה דבר כזה, בדרך כלל זה לא יכול לקרות, בגלל שהאור מתפתח או משהו כזה, זה רק מתפתח עוד יותר.
אני אומר שהם יזורו בדוקרים, יתנו נורות צדה, הם יסדו מהפירות, מהירקות שהם לקחו, הם יתפוצצו. ידעי נשים אחמניות בשביל ילדים, היו לגרות למה שאולו את הילדים, כי נשים אחמניות אחרו את הילדים, ברוב תראו בדעת. קהילה השם את חמתו, שפך הונחו ויצאת אש בציון הדבר הזה. מצד אחד, קהילה השם את חמתו, את כל הקהל שלו גמר. העם נשאר אחרי הקהל של הגדה, אוקיי. כמו שאמרו, חיצי קלים ואתם לא קלים. אמנה, עם ישראל סבל בהיסטוריה הכי, אבל מכל העמים הכי, אבל הוא נשאר. כמו שאמר, כאילו הקדוש ברוך הוא גמר את כל הכעס בנו, אבל הוא גמר אותו, ואנחנו נשארנו. כמו שאומר, קילה השם את חמתו, שפך העונה פה, מצד אחד זה נורא, כאילו שפך את כל הכעס עלינו, אבל מצד שני צריך לראות בזה את החיובי, שאחרי ששפך עלינו כל כך הרבה צרות ואנחנו קיימים. ועד הבא, אנחנו העם היחידי שזוכר כל כך הרבה צרות שעשו לו, כי עמים אחרים אפילו צרות פחות לא זוכרים בזה, כי הם פשוט לא קיימים. זה צריך לזכור. למה אנחנו זוכרים? כי אנחנו קיימים. ויצאת אש בציון ותאכל לסודותיה. לא האמינו מלכי ארץ וקודש ותבל, כי יבוא צר ויהיה בשערי ירושלים. סיפרתי לכם מה שכתוב בשער טיטוס ברומא. ניצחנו את העיר שאף אחד לא ניצח אותה עד היום. למרות שזה לא מדויק, אני מכנס, אבל אתה נראה את התקופה של העיר. למה? מחטות נביאיה, הבנות כהניה, שופכים בקרבן עם צדיקים. מה היה? חטות נביאיה, הבנות כהניה, הכהנים היו קונים את הכהונה, לכן הם מתחלפים כל הזמן. השופכים בקרבן עם צדיקים. חז"ל אומרים שהכהנים קנו את השלטון, הכהן הגדול היה לה גם שלטון. קונים את זה בכסף, ואחר כך גם לנו אוי לי מעלתם, מהמכות שהם נותנים. כנראה היה, אנחנו רואים הסיקריקי, היה גם פשוט רצח פוליטי היה שם. בירושלים נתנה חורבן היה גם רצח פוליטי. באמנים, לא סתם. לכן כתוב, לארץ לא יכופר כי היא בדם שופכו. אני לא יודע למה הגמרא אומרת שבית ראשון מת, נהרס בגלל גימל עבירות חמורות. בית שני, לפי פלביוס, שאנחנו קוראים את הסיפורים למפחיד, מלחמת האחים שהייתה בתוך ירושלים. רומא עשתה מצור על ירושלים וזה לא ייחד אותם. גם בגטו ורשה נלחמו בנפרד הרוויזיוניסטים והשומר הצעיר. ולכן היה גם באמת הניסים הגדולים, אני מתעלה את הניסים הגדולים בגלל הארדות שהייתה בערב המלחמה. בגין הלך לבן גוריון, שכנע אותו, לעשות ארדות. וזה כיף לזכותו, כי גם כשהתקיפו את אנטלנה, וירו עליו, הוא לא הרשה להשיב אש. ככה הציל את עם ישראל במלחמת אחים. כשיש אחדות בעם ישראל אז יש הצלחה. נעו עיוורים בחוצות, נגבלו בדם, ולא יוכלו עיוורים. הם היו כל כך הרוגים ברחובות, עד שהעיוורים שלא יכלו להיזהר היו מלכלכים מדם. ועד כדי כך היה. הפסוקים שהיה נפגע בהם. הרים מפרשים שעברים רצו לחפש את הדם של זכריה, להתחנן, לבקש סליחה ממנו. אין לי מכך לפה.
סורו תמה קראו לאמרו, סורו סור אל תיגר כנאצו גם לאמרו. האנשים קראו לאמרו, לכו, אי אפשר, הם יהיו מנוכלכים כולם, נאצו והתלכלכו. איך הרבה פרשו את זה נאצו, על המלמות שהיה. נאצו גם לאמרו, החליקו בדם, התלכלכו. אמרו הגויים, אמרו בגויים לא יסיפו לגור, הגויים לא יסכימו לקבל את היהודים. בני השם חלקם, פנים של כעס של הקדוש ברוך הוא חלקם, זרם בין העמים. לא יוסיף לעבידם כמו שעשר פנים. אמר, בני כהנים לא נשאו, זקנים לא חלמו. כלומר שהגויים לא כיבדו את המתבודדים, אבל אני חושב שכוונה שישראל גם, וזה אני כואב לי הלב עד היום, אומנם הוא קצת יותר טוב במצב, כי אני עולה לאוטובוס, אני רואה שהקווים לא מגרים לקטע מקום. אבל בבית הכנסת, כשנכנסים אנשים מבוגרים, באמצע התפילה לא ראיתי שקמים. אולי לרבנים קמים, אבל לא כל זקן. אני חושב שמספק כל אדם, זקן לבן, צריכים לקום בפניו, אתה לא יודע אם קמנו. זה זרע השור של העיר, אני רוצה לא ראיתי אותו, לפחות להדר אותו, לקום. לא יודע למה לא עושים את זה. אני באמת חושב לעשות אולי גם חוברת, כמו שעשינו על כל מיני דברים, אולי עוד חוברת על הנושא הזה. על ודרת פני זקן. אני לא יודע, אולי נעשה גם את זה. עשיתי פעם ספר, יש לי ספר הזה. אבל אני אעשה את זה להגיע את זה יותר ספציפי לנושא הזה. הערבים עושים את זה מסכנים. בחייר, הזקן אצל הערבים בחייר, זה גם כדאי לשים לב שבשפות האירופאיות זקן זה לא מכובד. Old man. Old, מה זה? אדם ישן. בעברית אין דבר כזה. אדם זקן זה קנה חוכמה, יש לו שם מיוחד. בארצות המזרח, בחייר. לכן זה נקרא, יש לו שם מיוחד. לא אדם ישן. אלטר, זה אבל היום קשיש, נאמר, זה גם לא שם מקובל כל כך. בכוונה שלו על מן בערבית? לא יודע, מה זה אומר? קשיש, אני לא יודע איך זה בא. בתנ״ך אני יודע מאיפה זה בא, אבל השאלה מה המשמעות בעולם שלנו היום, אני לא יודע. לא, זה בן אדם מאוד זקן שקשה לו. בכלל נראה לי. התורה קראה לזה שיבה וזקנה. לא יותר. שיבה אולי יותר מלשון שבע, שיש לה הרבה ניסיון, שבע מניסיון חיים. סעילה, דומה לשון סביה, וכן זה מלשון זה קנה חוכמה. שניהם ביטויי כבוד. אז כתוב ככה, בני השם חיקם לא עושים להביטם, אז מה קרה? בני כהנים לא נשאו, זקנים לא חלמו, האויב, וגם אנחנו לא קיימנו את המצוק הקרוי. עודנו תכלנה עינינו אל עזרתנו הבל. כל העיניים שלנו, איבדנו אותם בגלל האכזבה הגדולה של מצרים, חשבנו שמצרים יעזרו לנו נגד בבל, וזה לא עזר כלום. בציפי, תן לי ספין את בבל השיעה. לכן אני אומר גם היום, הגיע הזמן. אבל מעניין השם של אמריקה, שדיגימטריה ישליו, אני אומר כבר, זה מאוד מאוד מעניין הפסוק. אני דורש את הפסוק, ככה אני דורש את הפסוק. כתוב, שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהביי. בעברית עתיקה ישליו זה שלווה.
עברית מודרנית זה אילוזיה. אמריקה היה לנו שלווה, היא כל פעם עשתה וטו ברור, היה השלווה שלנו. כל פעם שהיה ציבה נגד, משהו נגד, עכשיו זה אילוזיה. עכשיו המשמעות המודרנית של המילה, כי המילה ישראל היא גמרת לאמריקה בדיוק. אז קודם זו הייתה שלווה, הם תמיד היו מצביעים, היו עושים וטו ומצביעים לטבע נגד ישראל. עכשיו זה השליה, גם העובד. זה מה שאומר כאן, ציבותן ציפינו אל גוי לא ישיר. צעדו, צעדנו מלרד, כאילו כתוב צעדו מלשון צער, אלא הכוונה פה, צעדו אותנו, אז לא יכולנו ללכת. קרב קיצנו, ועלו ימינו כבר קיצנו. הגיע הזמן של החורבן. כמו שכתוב, שהקדוש ברוך הוא קיצר את הזמן של בית המקדש. למה? כי אם היה נשאר עד הסוף ונשמתם, כמניין ונשמתם, אז חלילה היה השמדה מלאה. הקדוש ברוך הוא קיצר את בית המקדש. עוד דבר. דרש מהמימור. מה עוד שכתוב, וישקוד השם על הרע ואביה, כי צדיק השם יגיד, בגלל שצדיק השם הכן, לכן ישקוד על הרע להביא אותו המקדם, אלא זכה עשה קדוש ברוך הוא עם ישראל, שיגלה גלות צדקיהו, ועדיין גלות יחזקיהו קיים. ולמה? שיגדים שתי שנים ונשנתם, שאם היו מגיעים לזמן הזה של התיישנות מוחלטת, אנחנו רואים את זה גם בהפוך. שאם היה גם השיבוד מוחלט במצרים 400 שנה, זה גם כן היה, זה כדבר הוא קיצר. שם קיצר את הרע, ופה קיצר את הטוב, את בניין המקדש. כדבר עושה את בו, ואנחנו, לכן אנחנו רואים, מדלג על הערים, מקפץ על הגבורות, אנחנו רוצים פה שיקפץ על הערים בגאולה שלמה של ים ישראל. פנים היו רודפינו כנשרי שמיים. חז"ל מספרים על האוניות שבאו, במלחמה על ישראל, הרוח כיוונה אותם לכיוון הארץ. הם הרגישו שיש עשיית השמיים מיוחדת להגיע איתם מהר. כמו שכתוב, יישא השם עליך גוי מרחוק. זה היה, אז הם מספרים את זה על אלטרופיאנוס, כשבא ליהודים למצרים, ראה שרוח הים הובילה אותו במהירות. הנשר הרומאי קיפט משמעות מיוחדת על ידי סייעת דשמיא להרוג שם את היהודים. אולי זה גם כן בליצקריג, מהירות, אולי זה על מה שהיה בפרק העולם השנייה, שגרמניה אימצה את השיטה של בליצקריג, התקפה מסיבית, מהירה, עד שהאויב לא מספיק להתארגן. קלים היו רודפינו ונשרי שמיים, וזה גם הסמל של גרמניה הנאצית היה דשא, גם רומא וגם גרמניה. על הערים לקונו, אפילו ערים במדבר העולם, לקונו כמו שאנשים לא מצויים, הלכו לחפש כל מקום ומקום. רוח אפינו משיח השם, מכאן פשוטותיו של מאונסון, אז זה מדבר כעת עכשיו ככה על יושיע המלך. זה אומרים שיושיע המלך, שהיה כנשמה ואפו של העם. הוא היה משוח למלך, הוא היה עובד השם גדול. למה הוא נהרג? אמנם הוא עשה את השגיאה שלו, לא שמע לירמיהו, אבל יש כלל שהמנהיג והדור זה דבר אחד. אז נתפס ונלכד למלכודת של האויב. למה? בשחיתות של אנשי הדור. כמו שכתוב בישעיהו, הוא מכונן מפשעינו, וכמה נותן. למה עם ישראל סבל הרבה צרות? לא תמיד בגלל החטאים שלנו. הרבה פעמים בגלל חטאים של העולם, שאנחנו היינו צריכים לסבול בשביל העולם כולו. כן. למה הם החביאו את יאשיהו הלך לעשות חיפוש בכל הבתים, לחפש עבודה זרה? כן. אז מה הם עשו? הם שמו בצורה כזאת שלא ישימו לב, כשפותחים את הדלת זה מכסה את העבודה זרה. הדלת הייתה... לא מבין קצת יותר, זה היה, הפסל היה, כשפותחו את הדלת היה נפתח לשניים. חצי פסל, אז לא שמו לב שזה פסל. התחכנו בצורה כזו בסוף. קשה לי להבין שבכל בית ובית היה דבר כזה ולא שמו לב.
אלא, אני יודע, חזר רוצה לומר לנו שהם התחכמו בחכמות מיוחדות, איך להחביא את זה לפני ישיעה. אחרים אמרו לזה נאמר על צדקי המלך, שברח דרך המערה ומתקל גורות מהיריחו. הרבה אומר זה על גדליה בן אחיקם, שהמלך בבל מינה אותו, אמרנו בצלון יחיד בגויים, ובא ישמעאל והרג אותו. עוד פעם, שנאת חינם של בית שני ראשון גם כן, היה פה סוף הרבה. סיסי ושמחי בת אדום, יושבת בארץ עוץ, גם עלי תבוא כוס, תשקרי ותתארי. כמה מנה בת ציון הזה ולגותר פקד אבונה, בת אדום גילת חטאותייך. פה לכאורה מדבר על הבית השני. וזה מה שאומר הזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש אומר שקורבן שלישי לא יהיה. כשדניין בא ואמר במלחמת יום כיפור לגולדה הבית השלישי נפל, גולדה התעשתה דווקא, לא קיבלה את הפסימיות הזאת. למה יש לנו שני חורבנות בתורה לאום הזה? אחד, בראשות חוקות, בחוקותיי זה בית ראשון, כי תבוא זה בית שני, אין חורבן שלישי. וכך היה הרב הרצוג זיכרונו לברכה. מי? הרב הרצוג. כשהיה באמריקה, בזמן שרומל היה כבר כאן, בא בחזרה, שאלו אותו אמריקה, באמריקה, איך אתה חוזר? כלומר, אין חורבן שלישי. מעניין, שהוא חי על אמונה כזו, תבוא בסביב, תחכה שבוע, לא. אני מאוד מתפעל מהגדול של הרצוג. האמונה כזאת פשוטה, כולם מורחים בסכנה, לא, אין סכנה. הוא בא בשעה ש... כלומר, קח אותו. ביהו הראשי? מה? ביהו הראשי? כן. היה בארה״ב בשליחות, וגמר את השליחות, הוא הלך לחזור. הקונסול הבריטי, הוא הלך, הוא היה אצל הנשיא גם, רוזוולט. שאלו אותו, איך אתה חוזר עכשיו? הוא אומר, אין חורבן שלישי, אני חוזר. לא, יכול לעשות טריק, להיות עוד יום יומיים, שבוע לראות? לא. הוא חי עם אמונה, אז אני מעריך את זה מאוד. לחיות על פי האמונה הפשוטה הזאת, ולבוא לארץ בזה סכנה, זה מראה על גדות עצומה. גם הדו של הרב קליפה, הוא היה בגרמניה, הוא בא לכאן ב-38 משהו כזה, אמרו לי להישאר כאן, חזר לשם, וגם אשתו, היא ליווה את הילדים לאנגליה, והיא חזרה לגרמניה. כן, בתור רב, הוא יצא לשמוע על הקהילה. ושניהם נהרגו. טוב, זו אחריות של רב. אבל אין לנו יכול היה להישאר כמה ימים עוד. לא, הוא אומר, אין חורבן שלישי. זה מה שכתוב פה בפסוק. תמה בונר בת ציון, לא יוסיף לה כותר. פקד בונר בת אדום. אילן כל חטאיך. אז בואו יעניש אותם ככה, זאת אומרת, בואו נראה מה כתוב. סיסי ושמחי בת אדום, זאת אומרת, זה מציניות. אומרים חזרם, נבואה זו נאמרה על בית השני שרב על ידי הרמאים. כי אנשי אדום, עשיו, הם עברו לרומא, לכן כל התרבות המערבית, הפוגש שהם יפת, הם נחשבים על פי עשיו, אדום. הם היו המנהיגים, הם הביאו את התרבות. אפילו היה אפיפיון בשם עשיו גם. אם לא אפיפיון, אז היה אחד מראשי הדת הנוצרית בשם עשיו. אמר לה בשון לה, אקציסי וסמכי, בסוף תאנשי, גם עלייך יבוא כסף הרילה. כמו שציווה, נצטווה הנביא ומיהו להשקוט את העמים החוקים. אמר להם, שתו וקיו, שתו את כוס הרע וכל כך הרבה שתקיו. גם פה, תשתקרי ותתארי, תשתי את כוס התרעלה שתקרה ממנו. ותתארי ותקי את זה. כל כך הרבה עונש תקבלי. תמה בונה בת ציון, אחרי שיבנה הבית השלישי, תמוח התאים ולך, פקד בונה בת אדום. כמו שכתוב, ארנינו גויים עמו, כי דם עבדה ויקום, אין הקו משיב לצרה וכפר אדמתו עמו. אמרים חז"ל, מעניין על הרוסיה הקומוניסטית, כדאי לשים לב. חז"ל אומרים, שני סימנים זה אדום. הוא אדום,
הארצה אדומה, ויש לו חיילים אדומים, הוא סקר עולה צבא אדום. ועוד אומר המדרש, ואת הדוב, מי זה הדוב? פרק ידע בלזר אומר, הדוב זה עשיו. אנחנו יודעים שלרוסיה קראנו תמיד אדום הרוסי. הם מקבלים כל הזמן את העונה שלהם, עכשיו רוסיה מתפוררת. גם גרמניה לא מקבלת את העונה בגלל שהיא נתנה פיצויים. כתוב שצריך דבר הנצר, כל זמן שהוא עזר ליהודים, הוא לא קיבל את העונה שלו. אותה שהפסיק לעזור ליהודים, אז הוא קיבל את העונה. כנראה גרמניה לא קיבלה את העונה, כי עד היום היא משלמת כסף ליהודים. כשהיא תפסיק, כי ייגמר המצב של השילומים, אז כנראה יבוא עונה שלו. אירופה עזרה לנו, אז לכן היא עוד לא קיבלה את העונה שלה, אבל כנראה עכשיו היא חוזרת בה, אז יכול להיות שעכשיו יבוא עונה של אירופה, מה שעשה לנו, בשואה. פרק ה' זכור השם, מה היה לנו. מה זאת אומרת זכור השם? אתה יודע לך יודע הכל, מה הכוונה? אז אנחנו אומרים שבכל זאת, אף על פי שהקדוש ברוך הוא יודע הכל, אם אדם נפגע, מבקש מהקדוש ברוך הוא שיגיב, אז כך כתוב. כתוב, היה יצעק אליי ושמעתי, כי חנון אני. הרי שואלים חז"ל, אם הוא לא יצעק, אני לא אעניש אותו. אומרים חז"ל ככה, מכל מקום הם מראים להיפרע ממי שצועק על העוול. הביטה וראה, מה זה הביטה? יש אחד מקרוב והשני, זאת אומרת, דיברנו פעם על ההסתכלות. וזה גם רואים את זה ככה, כשאתה מדבר על 6 מיליון, מצד אחד זה עוצר עליך רושם נורא, 6 מיליון. מצד שני, בגלל שזה 6 מיליון, קשה להקל את זה. ודווקא כשמספרים על האסיר פרטי, כמה סבל וסבל, אתה יותר מזה איתו. יש שני דברים, מביט ההורה, יש הסתכלות כללית שכוללת הכל, ויש הסתכלות פרטית. צריך שני הדברים ביחד. גם לראות ראייה כללית וגם ראייה פרטית, כי אחד מהם לא מספיק. הביטה וראה את חרפתנו. את נחלתנו נהפכה לזרים, בתינו לנוכרים. הנחלה שלנו, שבשבוך נתת אותנו, נהפכה לזרים. אמנם, נזרים, זה קצת מפריע לי עכשיו על החלקים שנמצאים בארץ ישראל שהערבים מיישבים אותה. עד היום לא יכלו ליישב שום דבר. פתאום החלקים שהשארנו אותם, המעלה ואלה הם התחילו לבנות שם. אולי זה בגלל שכמו שאומרים זה חיים זונפלד, כשבנו את קטמון, כאב מאוד ליהודים. אמר להם, אל תצטרף, זה עוד יש שלנו. כשפינו את עיר העתיקה, קראו לשם כולם. קיבלו דירות הרבה יותר טובות. נחלתנו נהפכה לזרים, בתינו לנוכרים. אולי בשביל זה הם הרסו את כל הבתים בגוש קטיף, כדי שהם לא יקבלו את הבתים. החרמות כאן ישירו, אבל זה לא צומח להם. רואים שם ילד שלא צומח, הם לא מצליחים לעשות מה שהיהודים עושים שם. רואים את זה ליתמים היינו ואין אב, אמותינו כאן מנות. אמרו חז"ל מה הכוונה, הרי יתום זה בלי אב. והכוונה אב לא נמצא פה, אז זה יותר גדולה. מצד אחד הם יתומים עלינו אבא, מצד שני לא מקבלים את הירושה, כי אבא אולי חי. לא יודע איך מקבלים שאותו דבר היה אמותינו כאן מנות. יש מי שמברים, מה זה יתומים זה גשמי, בן אב מבחינה רוחנית. אנחנו הרי קוראים לעצמנו תמיד דור יתום, אין לנו את המנהיגים שהיו פעם. אבל כל דור זה ככה, זה דור, מול הדורות הקודמים תמיד אנחנו מרגישים דור יתום. אבל אסור לנו לשכוח שחז"ל גם אומרים הפוך, יפטר בדורו כשמואל בדורו. המנהיגים של הדור היתום הם מתאימים לדור. יתומים אין אב, הם יותר כאלמנות. מימינו בכסף שתינו, עינינו, יצאנו במחויבות.
אפילו את המים שלנו היינו צריכים לשלם. למה הייתה סכנה. ולא רק זה, גם תמיד הטילו כל מיני גזרות על היהודים, על הדברים בפרטים שלהם, היינו צריכים לשלם על זה ניסים. כל מיני דברים. רש"י למד שבגלל שהסכנה היו צריכים לזכור אנשים שיביאו את המים. זה לא פשוט המים, בואו, אני תמיד מזכיר את זה לעצמנו, את החסד של הקדוש ברוך הוא בירושלים. מה? לא, לא רק זה, אלא אני אומר במצור על ירושלים, שהיה בורות, שבורות גשם של פעם, מילאנו את המים בתחילת המלחמה, וזה שירת אותנו במצור, ככה לא היה לנו מים, ופיצוץ הצינורות בירושלים. צינורות באו מראש העין לירושלים, בשטח שלהם, הם פיצצו את הצינורות, לא היה לנו מים. מה הציל אותנו? הבורות. אבל לא היו בורות בכל שכונה, כלומר, בשכונת... שכונות הוותיקות היה. כל השכונות הוותיקות היה. גם בירושלים הייתה איזה רבות. ירושלים הייתה סביב השכונות הוותיקות. כלום, ירושלים אז הייתה במלחמה, היה... לפני המלחמה היה פעם 100,000 תושבים, זו הייתה עיר גדולה, 100,000 תושבים היה בירושלים. אבל זאת אומרת, חלק היהודי היה 60,000 איש. והבורות האלה הספיקו לנו. בלי הבורות האלה אני לא יודע איך היו מתקיימים. זה בנפשנו היה. לא רק זה, זה היה בנפשנו להביא לחמנו. אבא שלי היה במשמר העם, צריך לצאת לחלק, נהרגו שם בתור. פצצות נפלו גם כשחלק את המים, נפלו פצצות גם כן. הרבים כל הזמן זרקו פצצות. היה צריך לחלק את המים, אנשים היו צריכים לצאת מהבתים המוגנים יחסית לקבל את המים, ופגע פגע גם. על צווארנו נרדפנו, שמו לנו לצוואר ועוד, ולא הונח לנו. מצרים נתנו יד בשיעור שבוע לכם, הגשנו כל הזמן לעשות כל מיני הסכמים, שום דבר. ובעל אבותינו חטאו בעינם, אנחנו אבותינו היינו סבבה. ואנחנו קצת... אבל השאלה היא מה אנחנו רוצים פה, טוב, זה אנחנו... רק מחר כנראה, מן הדבר כולנו מאוד היה טוב, הגיע הזמן. אם שם, מסתובב עבור מסירו היום, גם כן. לא יודע איך התוכנית שלו, אבל...